מוחשי, פיזי או פסיכולוגי. מעניין שהמונח הזה נתן את הנס סליה, אולי שמעתם עליו. הוא היה אנדוקרינולוג וכימאי אוסטרו-קנדי, וחלק מהפרדיגמה שפורסמה ב-1936 תחת השם תסמונת הסתגלות הכללית, באנגלית זה נקרא General Adaptation Syndrome. הכוונה היא שלכל אירוע הדורש מאדם תגובות הסתגלות מסוימות, פיזיולוגיות, נפשיות, רגשיות או בהתנהגות שלו, כן? אז ב-1979 הקים סליה את המכון הבינלאומי למחקר הדחק, ואת הקרן נושאת את השמו. כן, גם היום. אז מקור, תראו, המקור, השם דחק בעברית בהקשר דומה למונח הפסיכולוגי, נזכר כבר במקורות הקדומים. כאן כתוב בעברית את הפסוק הזה שאנחנו קוראים בפסח, וייתכן שהוא שימש כמקור השראה לקובע המונח הפסיכולוגי בעברית. זאת אומרת, המילים האלו דחק, שהיום אנחנו אומרים לחץ, אז עוד אנשים קודמים ידעו על זה. זה מעניין. אז עכשיו, סטרס, המלחמה של המחלה של המאה ה-21. אז בעצם אפשר להגיד שסטרס נוצר לרוב בשני מצבי החיים. אחד זה המצב שבו יש עומס ולחץ בכמה חזיתית במקביל, עומס בעבודה, עומס בבית, עומס ביחסים בין אישיים, עומס באחריות. אז אתם מכירים כמובן את העומס כזה. והמצב השני הוא העומס הנגרם ממקור מרכזי אחד, שהוא מאוד דומיננטי ובעל השפעה גדולה על החיים, כגון ילד מיוחד, דאגות כלכליות, מחלה וכדומה. ובשני המצבים העומס הרגשי על האדם גדול ממה שהוא יכול לשאת, וכתוצאה מכך נוצר לחץ נפשי ודחק. ולכל אדם יש דרך שלו איך הוא מתמודד עם הלחץ הזה. עכשיו, שלבי הסטרס, לפי הנס סליה, אז שלב הראשון זה מצוקה, סכנה. אז בזמן הסטרס מופרשים לגוף הורמונים מסוימים, הגורמים להתעוררות מערכת העצבים הסימפטומטית וגורמים לדפיקות לב מועצות, נשימה מהירה, זרימת דם מוגברת לגפיים, ידיים ורגליים ומועטת איברים הפנימיים, אשר תפקידם נפגע כתוצאה מכך. בעצם כל התגובות האלו בונים סביב המושג שאתם בטח שמעתם עליו, זה fight or flight, כן? מצב הנוצר בגוף על מנת לאפשר לנו לברוח או להילחם. כמו שאתם רואים בתמונות האלו, בצד שמאל זה בן אדם הקודמון שבתהליך לחימה עם עמותה, ובצד ימין אתם רואים את בן אדם של היום, ומנהל צועק עליו, ומה שקורה שאנחנו לא יכולים לא לברוח ולא להילחם, כך שאנחנו תקועים עם התחושות האלו בגוף. וזה חשוב להבין, וזה חשוב בכלל לדעת מה לעשות עם זה, איך להתגבר עם זה. שלבי הסטרס, אז שלב השני, שלב ההתמודדות מול הגירוי, וניסיון להכרעו, כן, גירוי אברסיבי, גירוי שגורם לתגובת להימנעות או בריחה. אז זה המשך של הסטרס, ובעצם זה השלב בין שלב הראשון ושלב השלישי, או שבן אדם מוצא את היכולת לצאת מהשלב השני, או שהוא נופל לשלב השלישי, שכבר הכוחות שלו אוזלים. בשלב השלישי הוא בעצם שלב האחרון, זה אסיפת כוחות. זאת אומרת, לבן אדם אין כבר כוח להתמודד עם הסטרס. ומה קורה?
אם שלב הזה מתחיל, אז זה כבר מצטבר נזק ארוך טווח למערכת הגוף, ובפרט למנגוני התגובה, וכתוצאה מתהליכי פיצוי, בהם ירידה בתפקוד, וזה חשוב מאוד, בתפקוד הבלוטות ומערכת החיסונית, והשפעה קוגניטיבית, כמו בעיות ריכוז, קשב וזיכרון ונפשית. דיכאון, כן? אז כאן אתם רואים את הגרף של סיליה, אז שלושה שלבים כמו שאתם רואים, קודם זה עולם כזה, ממש זה התחיל, ואחר כך זה stage of exhaustion, זאת אומרת זה שלב שלישי, אסיפת כוחות. ומה קורה בשלב השלישי? זה בעצם אנחנו מקבלים סטרס כרוני, וזה לצערנו אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בסטרס כרוני, שזה כבר בעצם מאוחר ואנחנו כבר יכולים להיות במצבים עם הבעיות לחץ דם, סוכר, בעיות נשימה ואפילו התקף לב ועוד. ובעצם זה מאוד מאוד חשוב להבין באיזה שלב אתם נמצאים כדי לטפל בזה כמה שיותר מהר. אז כמובן שאתם שמעתם על המושג מחלות פסיכוסומטיות, אז 70% מהמחלות שלנו נובעות מהרגשות שלנו, וזה מאוד חשוב להבין. ו-30% נובעות מתזונה לא נכונה, חוסר שינה, עבודת יתר, צריכת אלכוהול עודפת, עישון, מחלות גנטיות. אבל אני חושבת שגם בתוך ה-30% האלו גם אפשר למצוא אחוזים למחלות פסיכוסומטיות, כי גם אלכוהול עודפת או תזונה לא נכונה, זה גם יכולה להיות מהסטרס. והסטרס כרוני, אז תשימו לב, זה גם חשוב לדעת, כי אצל חלק מהאנשים ניתן לראות את הסטרס כבר בבעת הפנים, כן? בקמטים שנוצרו עם השנים, בשפתיים קבוצות, בשפת גוף ובטונוס שרירים. כן, ואתם רואים בתמונה האישה הזאת, כן, אז רואים שיש לה טונוס שרירים מאוד גבוה, ואנחנו מבינים שבעצם היא כנראה נמצאת במצב הסטרס. ואני רואה באמת הרבה אנשים כאלו שמרגישים את הטונוס הגבוה דווקא בכתפיים, כן, ובאזור הצוואר. אז זה סימן שהבן אדם נמצא בסטרס כבר כרוני. אז עכשיו, איך אנחנו יכולים עוד לראות? לפי התנהגות אצל ילדים ומבוגרים. אצל ילדים זה מתבטא בעיקר בתחום הלימודים והקשרים חברתיים. ואצל בן אדם זה בעבודה כמובן, במשפחה, בילויים. יכולים לראות ירידה במצב הרוח כללי, תחושת ריקנות, עיבוד התלהבות מפעולות שונות. ואם אתם שמים לב שבן אדם מתנהג מאוד מוזר, התפרצויות זעם, התנהגות תוקפנית שלא מאפיינת את האדם בדרך כלל, אז זה גם כן סימן שהוא נמצא בסטרס כרוני כבר. כן, יש כאן הרבה טקסט בסלייד זה, אבל בעצם מה שחשוב לדעת, שמה שקורה בסטרס, אנחנו גם מתחילים לאכול יותר ממה שצריכים, כן? אנחנו ככה כאילו מרגישים סיפוק מהאוכל ומנסים לצאת מהסטרס עם האוכל. והגוף מייצר גורמון שנקרא קורטיזול, אני חושבת שאתם בטח יודעים על זה, זה נקרא גורמון סטרס, אבל אנחנו באמת צריכים אותו, הוא מופרש על ידי קליפת האדרנל, ומיוצר בעצם במחזור היומי הטבעי שלנו. למה אנחנו צריכים שלו? כי הוא עוזר לנו באמת להתמודד עם המצבי סטרס, אבל אם אנחנו באמת נמצאים במצב סטרס כרוני, אז כל הזמן הגוף מפריש את הגורמון הזה, שזה כבר הופך אותו לגורמון סטרס, והוא מפריע באמת לתפקודי הרבה המערכות שלנו בגוף, קודם כל במערכת הנירו-אנדוקרינית,
ולהשמנה יתר. למה זה קורה? בגלל שהסטרס עם רמה גבוהה של קורטיזול נוטה לגרום להצטברות שומן באזור הבטן יותר מאשר באזורים אחרים. והסיבה לכך היא שתאי שומן באזור זה בבטן, כן, עשירים יותר בקולטנים לגורמוני סטרס, ולכן רגישים יותר לרמה גבוהה של קורטיזול לעומת תאי שומן באזורים אחרים בגוף. והצורה הזאת של הצטברות שומן קיבלה אפילו שם, זה שומן טוקסי. אז אנחנו גם כן צריכים להבין שאם אנחנו בתהליך השמנה והשמנה באזור הבטן, אז זה גם כן סימן שהבן אדם נמצא בסטרס כרוני. אז עכשיו כאן אני גם כן חשבתי שזה מאוד חשוב שאתם תדעו שיש כמובן קשר בין אירועי מתח בחיים והסיכוי לפתח בעיות רפואיות, מחלות. זה סולם שבשנת 1967 פיתחו פסיכיאטרים הולמס וראה, זה סולם די מפורסם, והסולם כולל 43 אירועי חיים מלחיצים, וכיום משתמשים בסולם כדי למדוד את מידת הלחץ שהבן אדם נמצא בה, ובהתאם לציונים שהתקבלו מאירועי החיים. הולמס וראה מצאו שאדם שצבר 300 יחידות לחץ ומעלה, הסיכוי לפתח בעיות רפואיות הוא 80%. ולעומת זאת, אדם שצבר 150 יחידות ומטה, אז סיכויי למחלות הם רק 30%. וצירו בבקשה לסולם הזה. מעניין שבסולם אתם תראו גם כן את האירועים חיוביים, כן? כמו חתונה נניח, כן? אז זה גם כן סטרס. ואני חושבת שאתם יודעים טוב מאוד שהאירועים טובים גם כן יכולים להשפיע אלינו, ובאמת צריך להכין לפעמים את הבני אדם, במיוחד את האנשים מבוגרים, לאירועים משמחים. כן, אז צריך באמת לדעת על זה. ואתם יכולים לעשות חישוב, לראות באיזה מצב אתם נמצאים, ובכלל לקרוא על זה יותר. זה מאוד מעניין. טוב, זה הרגשות שאנחנו חווים במשך היום. ועוד פעם אנחנו חוזרים למושג הזה fight or flight. זה מעניין מאוד גם כן על מה שמדברים רופאים היום. אז תראו, הרגשות טבעיים להישרדות. נניח, חרדה, פחד, חוסר ביטחון. זה מה שמאפיין את הריצה במונח fight or flight. אז אם אנחנו חווים את הרגשות האלו יותר מדי, כן, אז אנחנו יכולים לקבל מחלות כמו גסטריטיס, צרבת, כיף, כעס, נאה, זעם. זה מאפיין את הקרב במושג fight or flight. אז עוד פעם, אם אנחנו חווים יותר מרגשות האלו, אז אנחנו יכולים לקבל שבץ, התקף לב. כנאה, להילחם על הנקבה, כאבי גב תחתון, זה מעניין. ורגשות לא טבעיים לפי האבולוציה. זאת אומרת, זה בכלל באבולוציה הרגשות האלו הם לא פרקטיים, והם באמת הורסים את הגוף שלנו, כמו טינה, אשמה ועלבון. אז אשמה, התחושה הכי לא פרודוקטיבית במונחים של אבולוציה, וחוץ מזה, לעלבון יש זיכרון ארוך. עלבון שמקורו בהורים, בגורל, בחיים, אז אתם כולם מכירים את המושג הזה, כן? אנשים הרבה פעמים אומרים, לא מגיע לי. אז זה טעות גדולה, כן? זה רגש שיכול להוביל למחלות כמו סוכרת, אונקולוגיה, סוגים הקשרים ביותר של דלקת פרקים, קוליטיס, קיבית. אז עלבון, טינה ואשמה מחלישים את המערכת החיסון. בכלל אני רוצה להגיד שרגשות
השליליים הם מחלישים את המערכת החיסון שלנו. זה מאוד חשוב לדעת ולהבין את זה. אבל במיוחד את הרגשות שהם לא פרודוקטיביים באבולוציה שלנו, אז תשימו לב יותר לרגשות האלו. וכאן אתם רואים, עוד פעם לא מגיע לי הביטוי הזה, ותשימו לב למשולש. אז המחשבה, התנהגות, רגשות, או רגשות, מחשבה, התנהגות. עדיין אנשי מדע מתווכחים על מה שקודם, אבל רוב חושבים שהכל מתחיל ממחשבה. אז מאוד חשוב באמת שאתם תדעו לדעת, לאזן את המחשבות שלכם ולחשוב פרודוקטיבי, כן, חיובי. ואנשים לחוצים נמצאים במצב של דחק, עדיין מאמינים בעצמם ובזה שהם יכולים להתקדם על זה. זה מאוד מאוד חשוב. ואנשים שנמצאים במצב שחיקה הם כבר לא כל כך מאמינים בעצמם. וזה כאן זה מתחיל דיכאון, ומאוד חשוב שאנחנו נדע להבדיל בין המצבים האלו אצלנו, במשפחה שלנו, אצל חברים, אצל אנשים שאנחנו עובדים איתם. כי בסופו של דבר זה משפיע לא רק על הסביבה שלנו וגם לשוק העבודה בפרט. וזה מאוד חשוב גם כן לדעת ולהבין את זה. עכשיו, איך אנחנו יכולים לעזור לעצמנו שאנחנו נמצאים במצב כזה, כן? לחץ סלש דחק. אז כאן אני כתבתי כמה עצות שאתם יכולים להשתמש בזה. כן, אז חידוק הקשר הזוגי, בילוי זמן איכות עם חברים, להתפתח מבחינת הרוחנית, מאמץ חיית מחמד. ואנשי מדע אומרים שאנחנו בעצם צריכים ליצור מוקד במוח חדש, שכאילו עושה סוויץ' כזה, ממוקד שלילי למוקד חיובי. ובזה אנחנו יכולים לעזור לעצמנו בלרקוד, לשיר, לצייר ולצאת לחופשות. זה מאוד מאוד חשוב. אני לא מזמן קראתי על איזשהו מחקר שעשו אצל גברים בארצות הברית, שתי קבוצות די גדולות. אז כל הגברים האלו הם הקפידו על אורח חיים בריא, אבל בקבוצה אחת הם יצאו לחופשות 3-4 פעמים בשנה, לשבוע ימים לפחות, ובקבוצה שנייה הם יצאו אולי פעם אחת בשנה לכמה ימים. ובאמת לפי הפרוגנוזה ולפי, אז עקבו אחרי קבוצות האלו די הרבה זמן, נראה לי 10 שנים אפילו יותר, אז וגילו שאנשים אלו שיצאו יותר לחופשה הם יותר עמידים לסטרס, ואפילו אחוז התמותה הוא הרבה פחות. זה אחד המחקרים, כמובן יש הרבה מחקרים על נושא הזה, אבל נזכרתי והחלטתי לספר. עכשיו, כמובן שבעזרת ארומתרפיה שלנו אנחנו יכולים לעזור מאוד מאוד לאנשים. איך אנחנו יכולים לעזור לאנשים? לסייע לקדם רגשות חיובים ולתמוך בצמצום רגשות שליליים. בעצם המטרה שלנו בחיים, כן, זה עמידות לסטרס. אנחנו צריכים להיות יותר עמידים לסטרס, ללחץ, כן? וכאן אתם יכולים להשתמש בכל השיטות שיש בארומתרפיה. אז אתם רואים כאן בתמונות שיש, אתם רואים אישה עושה אינגלציה קרה מכפות הידיים. זו שיטה מעולה, וזה בכלל מתחילים ארומתרפיה. אתם רואים את התמונה עם ארומה טאץ' טכניק, זה גם כן, יש לנו ערכה כזאת שנקראת ארומה טאץ', לעשות עיסוי עם ערכה הזאת, זה גם כן מאוד מאוד מומלץ. ועושים עיסוי על גב, ואתם רואים גם כן בתמונה, באמצע הסלייד הזה, זה באפרקסת, כן, ובעצם הארומה טאץ' זה גם כן, שמתחילים עם לבנדר ועם בלנס, אז עושים את
עיסוי על הפרכסת, בגלל שכאן יש הרבה נקודות רפלקסולוגיות, כמו שאנחנו עושים ארומתרפיה, כן, אז אנחנו מכפות הידיים שלנו, שאנחנו קודם משפשפים אותם, אז זה גם כן המטרה זה שאנחנו מפעילים את הנקודות רפלקסולוגיות שיש לנו בכפות הידיים. וכאן אני גם כן כתבתי כמה מתכונים לעיסוי שאתם יכולים לעשות בעצמכם, כן, תסתכלו איזה שמנים אני בחרתי, לבנדר, תפוז, אילנג אילנג, אקליפטוס, אקליפטוס בגלל שהוא נותן גם כן אפשרות, הוא פותח את הסימפונות ואתם נושמים הרבה יותר פרודוקטיבי. כמובן אמבטיות, כמובן מעדי שמנים, אלו השיטות מאוד אפקטיביות וגם מאוד נעימות. ועכשיו בשקף הזה וגם בשקף הבא אני מסבירה איך עובד את חוש הריח שלנו. בעצם אני חושבת שאתם כן יודעים, אבל בכל זאת אני החלטתי לספר על זה, כי זה חשוב לנו להבין בבחינת הרגשות, איך זה משפיע על הרגשות שלנו. אז בעצם תהליך קליטת הריח הוא מתחיל בנשימה, כאשר האוויר נכנס לחלק העליון של האף. ובאף יש רקמות ריר, ושם יש קולטני הריח. והם מתרגמים את הריח למסר עצבי, בעצם אימפולס חשמלי, שנע עד המוח. ובגוף של אדם יש בערך 5 מיליון רצפטורים של הריח, ו1,000 מהם מסוגים שונים. וזה הרבה יותר מהרצפטורים נניח של חוש טעם או ריאה. ולאחר שאימפולס הזה מגיע, הוא עובר זיהוי, כן, תפיסת הריח והגדרתו. ובמוח מאוחסנות תיקיות רבות ושונות שמגדירות לנו כל ריח בנפרד, ושם יש יכולת להבדיל בין 1,000 סוגי ריחות שונים. ולאחר מכן הריח עובר למערכת הלימבית, בעצם המערכת הלימבית זה המוח הישן. ולדעתם של מומחים על אנטומיה, אז המערכת הלימבית, התפקיד שלה זה הבא ברגשות, כגון הנאה, עונג, כאב, כעס, פחד, עצב. אז סבי הצבים מגיעים ישירות מעצבי חוש הריח אל מערכת הלימבית. ובכך ניתן לקבל הסבר אנטומי, כיצד מסוגלים הריחות להמריץ את כוח הזיכרון, לעורר זיכרונות ואסוציאציות רגשיות מסוימות, כן? וחוץ מזה, אני חושבת שאתם יודעים, וגם כן רציתי להגיד על זה, שבמוח יש מחסום שנקרא blood brain barrier, מחסום דם מוחי. ודווקא את המולקולות של הריח שלנו, בגלל שהן מולקולות מאוד קטנות, הם עוברים את המחסום דם מוח, ובגלל זה הם יכולים להיכנס למערכת הלימבית. וכמו שגם כן מולקולות עם תזונה ועם חמצן, ומולקולות כבדות, הן לא יכולות לעבור את המחסום הזה, וזה מאוד חשוב לנו לדעת ולהבין גם כן. וזה בעצם ונותן לנו אפשרות להשפיע על המערכת הזאת בגוף שלנו, גוף, נפש ורגש. וזה בעצם, בזה נובע כל השיטה ההוליסטית, כל הארומתרפיה שלנו. אוקיי, אז אתם יכולים, אחר כך שהמצגת הזאת תהיה באתר, אז אתם יכולים עוד פעם לעבור על זה. בעצם היום אני רציתי לספר יותר על ערכת הרגשות, כשאני מדברת על סטרס, אז ערכת הרגשות היא ממש ערכה מעולה בזה שהיא עושה לנו יותר, שאנחנו יותר עמידים לסטרס בעזרת הערכה הזאת, ומה חשוב לדעת שהיא מזהה רגשות שליליים ומזהה שמנים אתרים המתאימים לכימיה של הרגש. אז אנחנו קצת נדבר על כימיה. אני עשיתי את זה כמה שיותר פשוט,
אבל בגלל שלשמנים הטריים יש כימיה שלהם וגם לרגשות שלנו יש כימיה שלנו, וזה באמת ערכה ממש, אני חושבת שמי שפיתח אותה זה גאון, כי הוא עשה השוואה בין הכימיה של הרגשות שלנו לכימיה של שמנים הטריים, ובעצם לכימיה של החומר גלם, ממה שמפיקים את השמנים הטריים. וכאן זה מאוד חשוב להבין שסיווג השמנים האתרים לקבוצות מבוסס על הצמחים מהם מופקים השמנים. זה מאוד חשוב להבין, כן? אז בגלל השמנים האתרים מופקים מצמחים, ובעצם זה היה הגיוני לסווג את השמנים לפי סוג הצמח, ממנו הם נגזרו. וחילקו, אז דותרה חילקה את הקבוצות של חומר גלם לשש קבוצות, אזמנטה, פרי-הדר, תבלינים, עשבי טיבול, עשבים, עצים ופרחים. והשמנים השייכים לאותה קבוצה חולקים דמיון. לדוגמה, השמנים אתרים רבים מקבוצה עשבי טיבול מתוארים כבעלי אפקט חימום. והאפקטים האלו הם מבוססים על הכימיה של שמנים אתרים. אוקיי, אז איזה אפקט אנחנו יכולים לקבל שנשתמש בעשבי טיבול ועשבים? איזה שמנים אלו? אתם מכירים כמובן, זה בזיליקום, חוסברה, שמיר, שומר, עשבי לימון, זה בעצם למון גראס, מיורן. אז הם כוללים אחוז גבוה של פינולים, קטונים וקואלים, או אלכוהולים אנחנו נקראים לזה, ושמסביר את הכוחם כדי לקדם את תחושות התחממות ורגשות ממריצים. וכמו שמנים אתרים מקבוצה זו, כגון עשב לימון ורוזמרין, גם מציעים אפשרות של הרגעה וחידוש רגשות. אז אנחנו משתמשים בשמנים האלו שיש לנו רגשות כמו מרירות, כעס, שביעות רצון. וכאן בעצם אתם רואים את המעגל כזה. המעגל הזה פיתחה דותרה, הוא מעגל מאוד מעניין. אז אני אנסה להסביר ככה בקצרה מה אתם רואים במעגל הכימי של דוטרה. אז קודם כל אתם רואים מוטטרפן, בקבון, זה הבסיס. בעצם שמנים אתרים הם מרכיבים מטרפנים. ומה זה טרפנים? זה פחמן ומימן. ולפי כמה אטומי פחמן, אז מבדילים מונוטרפנים, שיש שם 10 אטומי פחמן, וססקוויטרפנים, שיש 15 אטומי פחמן. המונוטרפנים אלו המולקולות יותר קלות, כמו בפריאדר, למשל, שמנים אתרים שמקבלים מפריאדר, שם זה רוב המונוטרפנים. ואם מצטרפת איזושהי קבוצה, למונוטרפנים או סקסוויטרפנים, אז מקבלים קבוצות כמו אתרים, קואלים, קטונים, פינולים, אז כל זה אתם רואים במעגל הזה. וחוץ מזה, מה שעשתה דוטרה, היא, כמו שאני אמרתי מההתחלה, הכימיה של שמנים אתרים היא התאימה לכימיה של הרגשות שלנו. אתם רואים כאן שזה כתוב באנגלית, אבל אתם מבינים ש-calming זה הרגעה, renewing זה חידוש, uplifting זה מעלה מצב רוח שלנו, soothing זה גם כן מרגיע, זה גם עוזר להפחית את הכאב, warming זה מחמם, energizing זה מה שנותן את האנרגיה, ו-toning זה שמנים שיכולים לקדם את הרגשות ממריצים. אז באמת דוטרה עשתה עבודה ממש גדולה ומאוד מאוד חשובה לנו כדי להבין איך זה עובד. אז אתם רואים שאתם יכולים להשתמש בשמנים האלו אם אתם חווים רגשות כמו המרמור, הרוגז, כעס, אי שביעות רצון.
כאן אתם רואים גם כן שמנים אחרים, כן? תשימו לב, אז במעגל הראשון, רגע, הנה כאן אתם רואים, זה בזיל, סילנטרו, איפה שמבדילים אותם בצבע אדום, ואיזה אפקט הם עושים לגוף שלנו. וכאן אתם רואים שמנים כבר אחרים, קלוב, קינמון, כן, קוריאנדר, אז ואיזה, איך אנחנו משתמשים בהם, איך הם עוזרים לנו, כן, קרדמון זה עוזר לנו לחדש את עצמנו, ומה שנותן את התחושה החימום, אתם רואים, כן, ציפורן, קסיה, קינמון. אבל כאן אתם רואים את הסקס ויטרבן בקבון, זאת אומרת אתם צריכים להבין שבבלק פפר, בפלפל שחור ובג'ינג'ר, אז המבנה הוא יותר עם סקס ויטרפנים, זאת אומרת 15 אטומי פחמן. אלו המולקולות הן גם מאוד קטנות, אבל לעומת מונוטרפנים הם מאדים ככה יותר לאט, כן? אוקיי, עכשיו שמנים אתרים מפירות הדר, כולם אוהבים אותם. אז זה לימון, זה שקולית, זה תפוז בר, מנדרינה, ברגמוט. וכאן אצל שמנים האלו יש הרבה מונוטרפנים, אז הם עוזרים לנו להעלות את עצמנו, כן? שאנחנו נהיה במצב יותר מרומם. ואם אתם מרגישים ייאוש, מצוקה, אז אתם משתמשים, יכולים להשתמש בשמנים האלו. כאן אתם רואים, הנה כולם אפליפטינג, כן? וחוץ מזה, מה שאני גם רציתי להוסיף מעצמי, שאלו שמנים שמקבלים מפירות, כן, מקליפת של פירות, ובעצם הם גם כן יכולים לאפיין יצירתיות, חיסול של דיכאון, וכשאנחנו מקבלים כבר את הפרי, זה התהליך, כל התהליך הזה בעצם הוא הגיע לסיום שלו, כן, זה יכול לאפיין את ההתבשלות, את ההתבגרות. אז אתם יכולים לחשוב על השמני מפירות גם בסגנון הזה. והרבה שמנים אתרים שאנחנו דיברנו מעשבי טיבול, כן, הם מקבלים אותם מזרעים. ומה זה בעצם זרעים? כמו שמנים שומר, חוסברה, כן, קרדמון, זה בעצם יכול לאפיין את הרבייה. כי זרע הוא קטן, כן, אבל יש בו הרבה חומרים מזינים, והמטרה שלו זה להגן וגם לתת אנרגיה של התחדשות, של צמיחה, יכולת לשנות, לפתוח את הפוטנציאל, אפילו לחסל את הצמיגות המחשבה, זאת אומרת זה תמיכה ביצירתיות. זה מאוד מאוד חשוב שלנו, וגם יכול לתת זווית ראייה נוספת, היכולת לשרוד תקופות שליליות של הזמן, בגלל שאתם יודעים שזרעים הם מאיפה שיודעים מתי צריך להתחיל את תהליך הצמיחה, זאת אומרת הם שורדים באמת באדמה בתקופות שליליות, ואחר כך מתחילים את התהליך של צמיחה. אז זה גם יכול לעזור לכם לבחור בשמנים ולהבין יותר איך התרבות האלו בערכת הרגשות נעשו. עצים, אז אנחנו עוברים לעצים, קבוצה מאוד מאוד מעניינת. אז יש קבוצה רחבה מאוד. אז יש כאן עץ התה ואקליפטוס וברוש וג'וניפר ברי, שזה ערער ולבונה, שוח דוגלס, אשוחים, קבוצה של אשוחים.
בעצם על כל קבוצה הזאת אפשר לדבר בנפרד, כן? ושאתם חווים רגשות כמו צער, עצב ובושה, אז אתם יכולים לבחור בקבוצה הזאת. אבל כאן גם כן אני יכולה לספר קצת יותר. רגע, בואו נראה במעגל. אז אתם רואים איזה הרגשות הם יכולים לעזור לנו ב-renewing, כן, ב-toning. אז אם אנחנו מדברים על אלקליפטוס ו-ECT, זה בעצם חומר גלם לשמנים אתרים, זה עלים. ובעלים, מה מתבצע? זה תהליך פוטוסינתז, שהוא מאוד מאוד חשוב. זה בעזרת השמש. אז אם אנחנו משתמשים בשמנים מעלים, אז אנחנו מקבלים את האנרגיה של השמש, השמש הזה, כן? וגם כן הפוטוסינתז, אפשר להגיד שזה, הוא מאפיין את הנשימה. זאת אומרת, בעזרת הפוטוסינתז הזה, בכלל הצמחים הם נושמים. אז בגלל זה ה-ECT והאקליפטוס הם כל כך עוזרים לנו בנשימה. השמנים שמקבלים מקליפת עץ, מעץ וקליפת עץ, כמו קינמון, קסיה, סנדלווד, ארץ, ארז, זה אפקט של חימום. ואם לחשוב עוד יותר, אז אפשר להגיד שזה שילוב של אדמה והשמיים, כן? וזה אפשר באמת להשתמש בשמנים האלה כדי לעשות מדיטציה. והשמנים מסרף, זה לבונה, זה מור, כן? אז בעצם אלו השמנים שמאוד יעזרו לנו ברגשות כמו צער עמוק, אכזבה, כי יש להם יכולת לרפא את הפצעים גם מבחינת הפיזית וגם נפשית. וכמובן מאוד יכולים לעזור לנו במצב רוח ולתת רוגע. אוקיי, זה שמנים שמקורם מעצים. עכשיו, מנטה, קבוצת המנטה, וכמובן שאתם מכירים את השמנים האלו, זה קודם כל פפרמינט, ספרמינט, ודוטרה גם מוסיפה לקבוצה הזאת וינטגרין. וזה פשוט נותן לנו תחושה חדשה של אנרגיה. והשמנים האלו יכולים לעזור לנו להתמודד עם רגשות של אדישות, חוסר ביטחון, חרדה. והקבוצה הזאת היא עשירה בקיטונים, כועלים ואסתרים. אתרים גם כן. אז כאן אתם רואים, כן, אז איזה רגשות, renewing, חידוש, energizing. אוקיי. ופרחים, כולם אוהבים, אני חושבת שזו קבוצה אהובה על ידי הרבה אנשים. אז זו קבוצה של שמנים די יקרים, בעצם עצים גם כן, סנדלווד, לבונה, זה גם שמנים יקרים. וכאן כמובן אתם מכירים שזה ורידים, לבנדר, יסמין, אילנג אילנג, קומה מילי רומאי, דרך אגב, שוכחים על השמן הזה, גירניום, הליקריסיום. אז הם בעיקר מורכבים מכועלים ואסתרים, ותכונות זה גרמוניה, וגם כן תחושת התחדשות. ומה שגם אני רציתי להוסיף, שבעצם הפרחים הם בעלי איברים גם של זכר וגם של נקבה, והם מאפיינים את ההרפאיה, כן, שמתרחשת על ידי תהליך ההאבקה. ובעצם כאן אנחנו רואים את הרעיון של גבר וזכר ונקבה, גבר ואישה, כן? נתינה ולקיחה, שזה מבחינתי מאוד מאוד חשוב. וגם כן הפרחים הם מאוד סימטריים, כן? תשימו לב איזה ציור, כן, יש על הפרחים.
והם גם כן, אני חושבת שיש השפעה על תהליך קצבי, זאת אומרת סימטריה והקצב הזה שאנחנו יכולים לקבל מהפרחים, הם יכולים להשפיע על התהליכים קצבי, זה כמו שינה וערנות, שבע ורעב, הרפאיה ומתח. אז גם תחשבו על האפקטים כאלו. הנה, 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 שמנים מפרחים. אז חשש, דאגה, כאב נפשי, קושי רגשי, הנה, כן? אז אלו הקבוצה של הפרחים. אז עכשיו אני חושבת שאתם יותר מבינים, מאוד בקצרה עברנו על זה, אבל יותר מבינים ההסתרבות שלנו בערכת רגשית. ועוד פעם בואו נעבור על כל, על כל בלנד שיש, על כל תעבורת, תערובת שיש בערכה הזאת. אז קונסול, וכאן אני עוד פעם כתבתי את הרגשות, שאפשר, שאם אנחנו חווים רגשות האלה, אנחנו יכולים לעזור לעצמנו עם תערובת הזאת. כאן אתם רואים רכיבים של תערובת, ואפקטים, יתרונות של התערובת, כן, יתרונות עיקריים. בבקשה. אז זה תערובת שיוצרת תחושת נינוחות ונחמה ומעוררת תקווה. אז כאן אנחנו רואים flowers, אז יש כאן פרחים, יש כאן עצים. אוקיי, תערובת הבא זה פיס. אז עוד פעם תשימו לב באיזה רגשות אפשר להשתמש בתערובת הזאת. ויתרונות עיקריים שלה, יוצרת תחושה שלווה, סיפוק וביטחון. והשמנים שיש בתערובת הזאת זה שמני מנטה והפרחים. עכשיו תערובת פורגיב, Renewing Blend, אני מאוד אוהבת את השם באנגלית, שבאמת אפשר להגיד שאם יש לנו מספיק כוח לסלוח, אז אנחנו מחדשים את עצמנו. אז תערובת הזאת יותר, יש כאן שמנים עצים וחרבס גראסס, זאת אומרת עשבי טיבול ועשבים, ובואו נראה באמת את המים מכילה. אוקיי, באיזה יתרונות עיקריים אנחנו יכולים לקבל אם נשתמש בתערובת הזאת, הרגשות רוגע, תחושת הקלה והגדלת הסבלנות. להתגבר, עוזרת להתגבר על הרגשות שלילים של כעס ואשמה. מוטיביישן. מוטיבייט. אוקיי, אז כאן אתם רואים, יש שמנים אתרים מננה וגם פריאדר, קבוצת פריאדר. יוזו זה גם שמן, שזה היבריד בין שמן לימון ומנדרינה, נראה לי. כן, אז יש כאן הרבה פריאדר בתערובת הזאת. ומליסה, זה שמן מאוד נדיר, יש אותו ב-motivate וגם ב-elevation, שמן מעולה, אתם יודעים כמה שמן הזה יקר, והוא מה זה מרגיע, ממש בצורה מאוד חזקה. אוקיי, תערובת cheer, תערובת cheer, אז אתם רואים מתי אתם יכולים להשתמש, וכאן יש יותר שמני פריאדר ו-spices, והנה בבקשה צ'יר. אז יתרונות של התערובת הזאת, היא מקדמת מצב רוח חיובי, אופטימי, באמת תערובת מצוינת, עוזרת להיפטר מרגשות שלילים, צער, כעס. אוקיי, ותערובת הבא פשן. פשן
זה כמו בושם לנשים, ודרך אגב זה תערובת יחידה בערכה הזאת שהיא כבר מדוללת בשמן קוקוס מזוקק, ובעצם כשאתם רוצים להשתמש בתערובת, בכל זאת אתם צריכים לדלל, כן, כל שמנים אנחנו מדללים, אבל פשוט אני רוצה שאתם תדעו שיש כבר שמן קוקוס מזוקק בתוך התערובת, משתמשים בתערובת הזאת יש תחושות של חוסר עניינים, כן, שמשעמם, וזה כן, זה מסמן תשוקה, אבל אני רוצה להגיד שזה תשוקה לא בבחינת יחסי מין, זה גם כן תשוקה בכלל בחיים, שקשה לכם להתחיל משהו, לסיים איזשהו פרויקט, או בכלל חוסר אנרגיה ותשוקה, אז תשתמשו בתערובת הזאת. עכשיו, איך משתמשים? אז אתם משתמשים בתערובות האלו, אתם יכולים למרוח על הנקודות הדופק בבוקר, בצהריים, באזור הלב ובית החזה, ובערב במפיץ שמנים ליד המיטה, נניח זה כמו קונסול, פוגיף, זה מאוד מאוד עוזר דרך אגב להירדם ובכלל לאיכות השינה. עכשיו אני רוצה לספר לכם על המחקר קליני שעשה האישה הזאת, תסתכלו, היא פסיכולוגית, היא עובדת במרכז שהוא נקרא מרכז רפואי, רפואה אינטגרטיבית. מה זה רפואה אינטגרטיבית? זה שילוב של רפואה קונבנציונלית ולא קונבנציונלית בקליניקה אונקולוגיה בארצות הברית, במיניסוטה. כאן זה שם של המרכז הזה, בנר אנדרסון קנסס סנטר קליניק. אז היא עובדת כפסיכולוגית ומאוד אוהבת את השמנים של דוטרה, והיא פיתחה את המחקר, היא השתמשה בשמנים של ערכת הרגשות אצל צוות רפואי אונקולוגי, והיא נתנה פשוט מספרים לתערובות האלו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, והיא אומרת שהאונקולוגים נמצאים בסיכון גדול של שחיקה, שחיקה רגשית, ככה נקראים לתסמין הזה, ועייפות מחמלה, ובערך 40% מהרופאים ובכלל מהצוות האונקולוגי הם סובלים מהתסמין הזה. והיא פשוט השתמשה בשמנים בערכת הרגשות האלו בדיפיוזר בצוות האונקולוגי, ובעצם תוכנית המחקר הוא היה ככה, אז בחודש הראשון לא נעשה כלל שימוש בשמנים במרפאה שלנו, ובששת השלבים הבאים שכללו את החודש השני עד חודש השביעי למחקר, נעשה שימוש על כל אחת מששת התערובות הארומטיות בעזרת מעדי שמנים, דיפיוזר, וכל תערובת שימשה לאורך חודש שלם בימי עבודה, מיום שני עד יום שישי. ובמהלך הפרויקט הזה ראינו פעם בשבוע את כל חברי צוות שהשתתפו במחקר כדי להעריך את רמות הלחץ בעבודה, מצב הרוח, ותראו מה יצא מהמחקר הזה. מאוד מעניין. אז על פי מחקר, לאחר ששת השלבים בהם נעשה שימוש בששת הרבות, רמת הלחץ ירדה מ-69% ל-46%. עכשיו, רמת העומס מ-61% ל-32%.
זה מחצית. הרגשות החיובים עלה ל-42% לאחר פיזור השמנים, ומדד הרגשות השליליים ירד ל-58%. אז תסתכלו בגרף הזה. עכשיו, היא עשתה גם השוואה בין התערובות. אז אתם רואים שבפוזיטיב פילינגס, במקום ראשון תערובת forgive, ואחר כך cheer, ואחר כך passion, ואחר כך motivate. וזה צוות אונקולוגי. זה כל כך מעניין שדווקא תערובת forgive במקום הראשון. אותי זה מאוד מאוד מרגש. עכשיו ב-negative feelings, בואו נראה. ירידה משמעותית ביותר ברגשות שלילים נוצרה כאשר נעשה שימוש בתערובות cheer, motivate ו-forgive. עוד פעם forgive. מעניין מאוד. ו-positive, אז לפני השימוש בשמנים רק 2% מאנשי הצוות ציינו שהם מרגישים חיובים בעבודה. כל השמנים הגדילו את המדד החיובית, ובמיוחד cheer, passion ו-forgive. אוקיי. ורק 5% מאנשי הצוות שלנו הרגישו נינוחים בעבודה לפני שימוש בשמנים. כל התערובות הגבירו את תחושת הנינוחות, כאשר ההבדל משמעותי ביותר מבחינת הסטטיסטית היה בזכות motivate, cheer ו-forgive. כן, מאוד מעניין. הבחינה הסטטיסטית זה מאוד חשוב, שזה מחקר שגם יש חישוב סטטיסטי. ו-frustrated, זאת אומרת, תחושת אכזבה ותסכול היו גבוהות בקרב אמיתי לעבודה ותוצאות בשימוש השמנים, ממש מדהים. כל התערובת צמצם את ההרגשה הזאת של אכזבה ותסכול, ובמיוחד את התערובת פוגיף. תראו, זה בכלל, הרגשות כמו אכזבה ותסכול, הם פשוט עברו בשימוש של התערובת forgive. כן, מאוד מעניין. ותחושה של כעס, ואתם יודעים שזה תחושה של כעס וזעם, זו תחושה שמאוד משפיע על התפקוד של מערכת הכבד, לכבד, ואז מאוד חשוב לדעת איך לנטרל את הרגשות האלו. ועוד פעם, cheer, forgive, console ו-peace. אז הם עזרו באמת לנטרל את הרגשות האלו שהורסים אותנו ביותר. והתוצאות של המחקר, תראו, אז forgive זה במקום הראשון. זה דרך אגב, המצגת הזאת היא פרסמה בכנס ב-2017. כן, אז היא אמרה שעכשיו התערובת הזאת היא במקום ראשון אצלי. אחר כך צ'יר, זה ראתה הבדל סטטיסטי מובהק ברמת רגשות שלילים, והייתה היחידה שהגבירה את תחושת השמחה והאושר. מאוד חשוב, ואף אדם מהצוות הרפואי שלקח חלק מניסוי לא דיווח על תחושות הרעדה בזמן המחקר, כאשר נעשה שימוש בדיפיוזר עם תערובת cheer ומוטיביישן. אני חושבת שהנתונים האלה מאוד חשובים לנו, ואנחנו עכשיו נתחיל להשתמש בערכה הזאת עוד כבר אחרי שיודעים כל כך הרבה עובדות מעניינות לגבי הערכה הזאת. ומה שעוד, אני עשיתי סקר כזה בבחינת המחקרים,
וכאן אתם רואים את הקישור למחקרים שעשו נניח עם שמן תפוז. אני יותר היום דיברתי על ערכת הרגשות, אבל כמובן שאתם מבינים, ותוך כדי שאני דיברתי על ערכת הרגשות, אנחנו עברנו כמעט על כל השמנים, על התפקידים החשובים שלהם, האפקטים החשובים שלהם על הגוף שלנו לפי הקבוצות, כן? ואתם כבר הבינו שבעצם אפשר להשתמש בכל השמנים כדי להגיע לבלנס של הרגשות שלנו. ואוקיי, אז בואו נראה, השמן תפוז, אז עשו מחקר כזה, אז אני בחרתי את המחקרים שעשו בהשתתפות בני אדם, שזה קליניקל מחקרים, כך זה קליניקל טריאלס, מחקרים קליניים. אז ששמן תפוז בר הוא מאוד עזר לילדים בזמן הטיפול רופא שיניים. אוקיי, זה מאוד חשוב, כן. אז אם אתם יודעים שיש ביקור לרופא שיניים וילדים מאוד פוחדים וגם מבוגרים פוחדים מרופא שיניים, אז תיתנו להם להריח את השמן תפוז, וגם אתם יכולים לבקש מרופא אישור לפזר את השמן תפוז בדיפיוזר. וגם אצל נשים, תראו, זה גם כן דנטל אופיס זה היה, וזה הוריד משמעותי את הדאגה וגם נותן את המצב רוח טוב. שמן אילנג אילנג, אז כאן מחקר שנעשה באינגלציות, כן, הערכה של אפקט של גרמונייזינג אפקט אחרי אינגלציה של אילנג אילנג. גם כן טרנסדרמל אבסורפשן, זאת אומרת שעשו עיסוי עם אילנג אילנג, ובמחקר השלישי גם קוגניטיב פרפורמנס וגם מוד, זאת אומרת היכולת בפונקציה קוגניטיבית שלנו ומצב רוח בריח של פפרמינט, ננה חריפה ואילנג אילנג. שמן לבנדר, כולם יודעים ששמן לבנדר זה סמל ארומתרפיה שנותן הרגעה בצורה מאוד משמעותית, אז כאן אתם רואים את כמה מחקרים שעשו עם לבנדר דרך אינגלציות, שלבנדר גם עזרה מבחינת חוסר שינה, נדדי שינה ודיכאון, אוקיי? וגם כן in dental office, אז השתמשו בריח של תפוז בר ולבנדר ביחד. ובאחרון אתם רואים שהשתמשו בלבנדר אצל פציינטים בסין עם דמנציה. וזה מאוד חשוב לנו שזה cross over randomized trial, שזה מחקר רנדומלי. שמני עדרים, כמובן, שמעלים את המצב רוח, מי לא יודע על זה, אז יש גם מחקר הזה שפרגרנס זה ריח, כן, של פרי הדר, אז השתמשו אצל אנשים עם דיכאון, נתנו את זה ל-12 אנשים עם דיכאון, ומה שגילו אחרי סוף המחקר הזה שהם השתמשו פחות בתרופות נגד דיכאון, זו תוצאה מאוד חשובה לנו. ושמן קמומיל רומאי, אז אל תשכחו על השמן הזה, זה בעצם סיום של המצגת שלי, שגם השמן הזה הוא מאוד מרגיע, הוא משפר את השינה שלנו. הנה אתם רואים שהשתמשו בשמן הזה אצל פציינטים שעברו ניתוח על עורקי הלב.
אז בעזרת השמן הזה, דרך ארומה גם כן, דרך אינגלציה, אז זה שיפר את איכות שינה של הפציינטים האלו. אוקיי. כן, אז בעצם זה, אני סיימתי עם המצגת שלי, אני מאוד מקווה שיהיה...